40 years after the Six Days War, three parachuters who fought to capture the Golan from Syria have made their homes there and live in the Golan Heights. They recall a sense of euphoria they felt as young parachuters. ויצאנו מזה טוב, ממצחון גדול. כך ראה את זה גם כל העולם. ובאופן אוטומטי ישנה אופוריה, ואתה חושב, אתה הולך עם זה, אתה הולך עם זה. יכול להיות שהיינו צריכים להתפקר יותר מאוחר, אבל נכון שהייתה אופוריה, זה טבעי. חשבנו שהערבים הפנימו שאי אפשר יותר לחסל אותנו, וההתפקחות המראה היא שבמקום שהניצחון הזה יביא הכרה ערבית שאין ברירה, צריכים לקבל את היהודים, את הישראלים, פה בגליל, בגולן, או איפה שהם לא יהיו, כעובדה. במקום זה אנחנו רואים שהניסיונות לחסל אותנו חוזרים ונשנים. אסד רוצה את הגולן? שישיב לנו את המתים. אם הוא ישיב לנו את המתים, אולי אפשר לדבר שיקח את הגולן. לא ייתכן שמדינה פותחת במלחמה, מפסידה, ואחר כך רוצה להשיב את הכל אחורה. יש דברים שאי אפשר להשיב. האדמה תישאר אצלנו. Recalling the battle scenes, the outcome of war failed to lead to Arab recognition of Israel. אמרנו, יום אחד נצנח שם. לא דיברו על מסוקים, כן? כי זה היה משהו קלאסי, כי מה, איך אפשר לעלות לרמה? זה דבר, אתה מתלול כזה, אתה מבינה? עובדה שהנחיתו עם כוחות. הכיבוש של הגולן, בעיקר העבודה הקשה הייתה בצפון. שם אין מתלול חזק כמו בדרום. את הדרון בכלל לא חשבו לכבוש, זה פשוט הסורים ברחו, זה המזל. אז זהו, אז היה בתחושה שיום אחד נהיה שם. אני לא רואה את השלום, כאילו, פעמי שלום. אין שום פעמי שלום. אתה יודעת מה, לפני כמה זמן, עוד איכשהו חשבתי, היום אני סקפטי לגמרי לגבי שלום. וגם אם יום אחד יחזירו את הגולן, זה יהיה בגלל פוליטיקה, זה לא יהיה בגלל שלום. ממש לא בגלל שלום. כי אם בגלל שלום, אני... אין לי שום בעיה להמשיך לחיות פה. מה הבעיה? אני משלם מיסים לסוריה. זה הבעיה? זאת לא הבעיה. אבל אם זה שלום, אז איך בשלום יעקרו אנשים מהבתים שלהם? זה לא נקרא שלום. זה לא, לפי דעתי, שלום זה שלום, לא? With reports of Syria building up its army and preparing for war, these three residents go about their daily lives and hope that the day will come when there will be peace.